היי לכולם וברוכה הבאה לבלוגוסט יום 13. בגדול, אני אגיד לכם את האמת, אני לא תכננתי לצלם היום ולוג. הסיבה לכך זה שמישהו חופר לי בטלפון ואף אחד לא מכבד את הפרטיות שלי כשאני מדליקה את המצלמה וכולם מתחילים לשלוח לי הודעות בשנייה שאני פותחת את המצלמה. אבל on a serious note, אני לא תכננתי לצלם היום כי הבחור הזה, אמנם יש לי חדשות טובות ונשבר לו החום סוף סוף, אבל הוא לא ישן דקה אחת היום, דקה אחת כל היום, ולרוב הוא ישן לפחות פעם אחת, לרוב זה פעמיים ביום, בבוקר וכזה אחר הצהריים, אבל פשוט סירב, לא משנה כמה שמתי אותו, כמה אכלתי אותו, כמה נדנדתי אותו, פשוט הוא לא ישן היום. בקיצור, כן, מעבר לזה שהתחיל לחוב לי הראש כי כנראה לא אכלתי מספיק היום, אז אני תכף צריכה לאסוף את נאומי ממש, אני צריכה לצאת ב-20 דקות הקרובות לכיוון הקייטנה. היום התחילה קייטנה, יש לה חמישה ימים קייטנה, ואמרתי, דיברתי עם קוסט, אמרתי לו תקשיב, כאילו בטוח, אני יודעת שרוב הסיכויים מה שיקרה זה שהאוטו והתנודות ירדימו אותו, אז אמרתי אולי אני אסוף את נאומי ו... פשוט ניסה כזה לטייל קצת באיזה שופינג סנטר או משהו כזה. אז דיברתי עם קוסטו עכשיו בדיוק ברכבת, זה היום יום שלישי אז יש לו יום קצר. בקיצור, אז אני הולכת לארגן את הילד ופשוט אנחנו נוסעים וזה ייקח לנו להגיע לשם איזה חצי שעה משהו כזה, 40 דקות אפילו, כי מרגע שאני יוצאת מפה אנחנו נוסעים ל... קייטנה של נעמי, ואז יביאו לי אותה, ואז אנחנו ישר ניסע, אז כל זה ייקח קצת זמן, אז לפחות הוא ישן את הזמן הזה, כי מאוד חשוב לי שהוא ישן, והוא גם כל היום היה בבית, אז אני מעדיפה שהוא ינשם קצת אוויר צח. אז אני הולכת לארגן עכשיו את העגלה שלו, אני לא מתכננת לעשות שום דבר עם עצמי, אפילו לא הסתרקתי היום, עכשיו בגלל שהדלקתי את המצלמה אז הורדתי את הבועה גלה שהייתה לי, אז בגלל זה השיער שלי קצת נפוח. הנה אנחנו אוספים את נעמי, ובדיוק כמו שאמרתי לכם, לוי שמה נרדם בשנייה הראשונה. תספרי לנו איך היה לך בקייטנה? בסדר. היה כיף? כן. מה עשיתם? אכלת אוכל ופתאום ראית מיניונים? כן. מדהים. כמו שאמרתי לכם, לוי נרדם בשנייה הראשונה שנכנסנו לאוטו. למה הוא נרדם? כי הוא היה מאוד עייף, הוא לא ישן כל היום. הוא פשוט סירב ללכת לישון. לא משנה כמה פעמים שמתי אותו, הוא פשוט... נעמי, מה קרה? התקררת? התקררת. בקיצור, אנחנו הולכים לפגוש את קוסטה עכשיו, ואני מאוד מקווה שלוי ישן כל הדרך. לפחות משהו, לפחות ישן קצת, 20 דקות, 25 דקות, לרבע שעה, משהו שקצת ייתן לגוף שלו לנוח. היי, זו ביקה מעתיד. לגבי מה שראיתם עכשיו, מה שקרה בדרך זה שנעמי לא הפסיקה לבכות ולהתבכיין ולהשתעל בכוח. זו הייתה נסיעה סיוט. אני פשוט החלטתי שאנחנו פשוט הגענו לרכבת, פשוט קוסטה חיכה, אספנו את קוסטה וחזרנו הביתה, אנחנו אפילו לא נסענו לו שום מקום, והסיבה לכל הדבר הזה זה היה כי היא לא ישנה בצהריים בקייטנה והיא הייתה גמורה, וכשנעמי גמורה היא מוציאה את זה בדרכים מאוד יצירתיות של מאוד עצבנית, מאוד בכיינית, מאוד לעשות הרבה דברים שהם דווקא להעיר את לוי בדרך. בקיצור, זו הייתה נסיעה סיוט, אני לא צילמתי אותה ומרוב הטראומה אני לא צילמתי איזה כמה ימים אחרי זה או משהו כזה, אני לא בטוחה, אני מיד עכשיו ממשיכה לערוך את הקטע שתראו עכשיו, אבל כן, זה היה נורא, ונעמי חייבת לשון צהריים, כי אחרת אי אפשר פשוט, היא לא מתפקדת, בוא נגיד ככה. אז אני אתן לכם להמשיך וליהנות משאר הוולוג. אני קופצת ישר לעניין, אני מכינה אוכל עכשיו לבדיוק ישן, אז אני ככה מנצלת את הזמן להכין אוכל, אנחנו ביום חמישי היום, ומה שאני עושה, אני נראה לי כבר בשבוע האחרון אוכלת את זה בטירוף, אני מכינה לעצמי סלט ענק כזה עם כל מיני אנטי פסטי כזה, אבל עם טיבול מיוחד, אני מוסיפה לשם
בייבי טר, דלי בייבי, לפעמים אני מכינה את זה עם פרגיות וערות, איפה שאני הולכת להכין, הוא פשוט מושלם, אני אראה לכם אותו גם. זה פשוט מנה שהיא סלט, אבל אתם אוכלים אותה, כאילו אני עושה כמות כזאת ענקית, אני אוכלת את הכל, ואני לא רעבה, לא יודעת, חצי יום, זה ממש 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 טעים. אז אני כבר פשוט עשיתי את ההכנות כדי לקצר תהליכים, ואני פשוט אראה לכם איך אני מטבלת והכל. אז בגדול, יש לי פה שקית הפוכה, ששמתי בפנים את כל הירקות שחתכתי. אני שמה את זה בשקית כי זה השיטה שלי לערבב את הכל בצורה שווה, במיוחד כשיש הרבה מאוד כמות של דברים ושמים רוטב ומתחילים כזה לנסות לערבב את זה, זה לא מתערבב כזה טוב. אז אני פשוט שופך את הכל בפנים ואז מתחילה לעשות ככה, כאילו אני לא רוצה לעשות לכם הרבה רעש וגם להביא ישן, אבל אני פשוט מתחילה לעשות את זה כזה עד שהכל בעצם מכוסה ברוטב והכל. והכנתי פה גם, יש לי פה מגש שלם של שניצל דק. את האמת, אני אף לא הכנתי את זה עם שניצל דק, ואני לרוב מכינה את זה עם פרגיות, אבל זה פשוט מה שהיה לי בבית, כי נגמרו לי כל הפרגיות, ופשוט רתחתי את זה כזה לרצועות. אז זה, אני הולכת לטבל את זה בדיוק אותו דבר כמו שאני מטבלת את הירקות, ובגלל שזה דק כזה וזה יהיה מוכן ממש מהר, אז אני חושבת שאני פשוט אשים את זה יחד עם שאר הדברים, שאר הירקות בתנור, משהו כמו איזה 15-20 דקות לפני הסיום של כל הבישול, טיגון, אפייה, מה שזה לא יהיה. אז אני אראה לכם איך אני בעצם מטבל את זה, ממש פשוט. אני אוציא שנייה את הדברים. אני אישית מטבלת את זה עם 5 דברים, אתם יכולים פשוט לטבל את זה עם מה שיש לכם בבית, אבל בעיניי הרוטב שאני מכינה הוא הכי טעים. ושוב, אתם יודעים שאני לא עושה לפי כמויות, אבל אתם יודעים, יש לי פה כמות די גדולה, אז אני שמה כמות יפה. אז שמן זית כמובן, אבקת שום, שזה לא בדיוק אבקה, זה שום כזה, אתם יודעים, גרוס. בלסמי כמובן, אם אנחנו מכינים אנטיפסטי אז די חובה. רוטב צ'ילי מתוק, אני מוסיפה גם, זה נותן ככה מתיקות ממש טעימה. והלהיט הגדול, שאני יודעת שזה לא הדבר הכי בריא, ובטח יש פה מיליון סוכרים, וזה בטח הרכיב השני או משהו. סויה, מים, סוכר, חומץ, תמצית שמרים. בקיצור, זה לא הדבר הכי בריא שיש, אבל זה עושה. אני לא מוסיפה את זה ממש הרבה, אבל זה עושה פשוט טעם כל כך טעים. אני חושבת שאתם יכולים פשוט להשתמש בסויה רגילה או משהו, אבל זה לא יהיה טעם כזה, כי זה סויה מטובלת כביכול. אז אתם לא חייבים, אבל זה מה שעושה את הטעם המושלם. וכמובן מלח פלפל, דברים כאלה. אז אני אראה לכם איך אני מטבלת, ואנחנו נכניס את זה לתנור. שנייה לפני שהדלקתי את המצלמה, אז אני צפיתי פה בסקנדל, אז תתעלמו מהסיטואציה הזאת. אבל בגדול, מבחינת ירקות, אתם פשוט משתמשים בירקות שיש לכם בבית, וזה היופי, זה לא משנה מה אני שמתי, אני אגיד לכם מה שמתי, אבל אתם פשוט משתמשים במה שבא לכם וזה יצא לכם ממש ממש טעים. אני אישית אוהבת לעשות כמה סוגים של חיתוכים, אז יש לי פה דלורית שאני חותכת אותה ככה לריבועים, הם די גדולים, יש פה איזה נגיד סנטימטר על סנטימטר, אפילו קצת יותר, אני אוהבת לחתוך את זה בריבועים. יש לי פה גם בטטה אחת, יש לי 2 בצלים ענקיים שאני פשוט חותכת אותם ככה לחצאי טבעות. יש לי קצת קישור שנשאר לי, שוב זה היופי, נשאר לי חצי קישור, אז פשוט חתכתי אותו גם. אני מאוד מאוד אוהבת להוסיף פטריות, אני פשוט חוצה אותם ל4 ומוסיפה פלפל כתום ופלפל אדום. כן, זהו, זה מה שיש לי פה בגדול. אם יש לכם עוד דברים שאתם רוצים להוסיף, ממש תוסיפו, זה לא שום בעיה, זה יצא טעים בלי שום קשר. אז אני אתחיל לטבל, אני מוסיפה שמן. בוא נגיד שעל הכמות הזאת יש פה כמות די יפה, אז אני מוסיפה באזור הרבע כוס, אולי קצת יותר. אני לא צריכה שזה יצחה בשמן, אני פשוט צריכה שזה לא יסרף בתנור, בגלל זה אני משתמשת בשמן זית. רוטב צ'ילי, אני אוהבת לשים כמות יפה. בוא נגיד חצי כוס כזה, אבל שוב, אני שמתי פה המון המון ירקות, אז יש פה איזה נראה לי 3 קילו, אז בגלל זה זה כאילו נראה הרבה, אבל אתם יודעים, זה תלוי בכמות שאתם מכינים. רוטב סויה בסגנון סיני, נגיד 1/4 כוס, קצת יותר. טוב, זה היה קצת יותר מרבע כוס, בואו נודה באמת. רוטב בלסמי, מוסיפים, כן, 1/4 כוס, אולי קצת יותר. אני מוסיפה את האבקת שום, אני מוסיפה כמות די יפה, משהו כמו 3 כפות, וזה לא האבקה, זה מין גבישים ממש גרוסים דק, אני כאילו אתם תראו את זה בחנות. אני אוסיף מלח, אני לא מוסיפה יותר מדי, כי במלזמי ובסויה יש כבר מלח, אז נראה לי כמות כזאת, כזה כפית. טוב, בואו נוסיף עוד אחת. 1.5 כפית, זה בסדר.
אני לא אוסף פלפל כי גם נעמי הולכת לאכול את זה וגם ככה בצ'ילי המתוק הוא קצת חריף, אז זה מה שיש לנו פה. אני לא רוצה לעשות לכם רעש, אבל בגדול מה שאני עושה, אני פשוט סוגרת את זה ומתחילה לשקשק את זה עד שזה בעצם מכסה את הכל. אז אני שנייה אעשה את זה ואני אעשה בדיוק את אותם השלבים פה באוף ואני שנייה חוזרת. טוב, זה שוקשק, ובאמת בגלל שיש לי פה כמות מסחרית של ירקות אני צריכה שני מגשים, אז אני פשוט שמה את זה בשתי קומות בתנור, פשוט חצי חצי, ואני מפזרת את הירקות ככה בצורה שווה על המגשים. כן, אני יודעת שזה נראה המון, אבל אני, אתם לא מבינים, אני לוקחת כזאת כמות מהדבר הזה כל פעם, שזה פשוט, לא יודעת, זה מספיק לי, כאילו זה לא, זה אף פעם לא הולך לפח, זה הנקודה. שמתי את הנור על 180 מעלות, ואני הולכת להכניס את זה תכף כשהוא יצלצל, כשהוא מוכן, וזה יהיה בתנור, אני יודעת, כאילו באזור החצי שעה, משהו כזה, עד ש... אני אקח מזלג ואני אכניס אותו בתוך בטטות לוריד שהם הכי קשים והם יהיו רכים וככה אני יודע שזה מוכן. 10 דקות רבע שעה לפני אני אוסיף גם את החזה עוף שלנו שכבר גם פה יש את הרוטב, אז זהו, זה בגדול ההתחלה של הסלט שלנו, כאילו זה התחלה והסוף, כן, נשאר לנו רק הרוטב ואולי לחתוך איזשהו מלפפון ועגבניה ודברים כאלה. אני דווקא, למרות שיש לי פה בצל, אני אוהבת להוסיף גם לסלט בצל חי, לא יודעת, בעיניי זה ממש טעים. לא משנה, אני כבר אראה לכם איך מרכיבים את זה, זה יהיה מוכן ואני אחזור מיד. לביא התעורר, והספקתי בזמן הזה להכין גם חלב שקדים. אני אשים לכם את הלינק לסרטון שבו הכנתי את החלב הזה, אם תרצו לראות, ואם אתם מתעצלים ואין לכם כוח, אז אני אשאיר לכם את השם שלי אינסטגרם, ותשלחו לי הודעה פרטית, ואז אני פשוט אשלח לכם את המתכון. למה זה מלוכלך? אני שלחתי למלא אנשים כבר את המתכון באינסטגרם, כל מי ששלח לי הודעה פרטית, שלחתי לו את המתכון, אז אם אתם רוצים גם בלי לצפות וזה, אז תשלחו לי הודעה. שנייה, אני הולכת לשטוף את זה רגע. את המשפח הזה אפשר לקנות באיקאה, זה מאיפה שאני קניתי אותו, ומה שאני עושה, אני פשוט, וואי, זה עכשיו הולך להישפך לי, נכון? אני מעבירה את זה בעדינות לתוך הבקבוק, יצא לי פה כמות די יפה. וואי, תקשיבו, אני פשוט לא יכולה לחיות בלי החלב שקדים הזה, באמת. זה כל כך כל כך טעים, כאילו אין דברים כאלה. תראו כאיזה כמות יפה יצא לי. נראה לי יש פה קצת יותר מיליטר. אין, זה מושלם, אתם לא מבינים איזה טעים זה. טוב, דיברתי על זה נראה לי ממש הרבה כבר וחפרתי על החלב שקדים הזה. אבל אם אתם במקרה פספסתם את החפירות שלי, אז כמו שאמרתי, תשלחו לי הודעה באינסטגרם, אני אשלח לכם את המתכון הזה, זה פשוט מושלם! אני ממחזרת את הקרש חיתוך של הירקות כדי לחתוך פה כמה דברים, אז בגדול אנחנו הולכים להרכיב סלט, full disclosure, אני הולכת להכין את זה בצלחת הזאת כי אני רוצה לצלם את זה תכף ולעלות לאינסטגרם, אבל בגדול אני פשוט לוקחת משהו כזה, רק ענקי, ומכינה לעצמי סלט ענק, אוקיי? אז אנחנו נכין את זה סקייל יותר נמוך, אבל זה מה שעושים בשביל האומנות. אז בגדול מה שצריך לעשות, מה שאני אוהבת לעשות, זה קודם כל לשים עלי בייבי, ואני קונה את עלי בייבי שטופים. אתם יכולים גם לקנות את הלא שטופים, זה עולה קצת יותר זול, אבל באמת שזה מה זה סרט לשטוף אותם, ואז לייבש אותם, ואני פשוט מעדיפה לשלם כמה שטופים יותר, אבל שיהיה לי כזה עלים שאני ישר אוכל להשתמש בהם בלי חפירות מיותרות. אז אני לוקחת כמות די יפה, כאילו פה זה לא ממש כמות די יפה, אבל כשאני תכלס מכינה אני לוקחת כמות די יפה של עלי בייבי, ואני לוקחת גם טרד. עכשיו בגדול יש גם בייבי טרד, שזה מה שאני מעדיפה, כי זה עלים כאלה די גדולים, אז זה כזה מבאס, לא יודעת, אולי נחתוך אותם, מבאס לאכול אותם, כי הם ממש גדולים. אז אם אתם קונים אז תקנו את הטרד בייבי, הוא יותר חביב. אז גם את זה אנחנו נוסיף לתוך הסלט שלנו, שכבר מילא לנו את כל הצלחת, פחות או יותר, אבל בסדר. כמו שאמרתי, אתם בכלל רואים את מה שאני עושה, כאילו נראה לי אתם רואים את זה בקצה, לא משנה. אני מוסיפה קצת בצל חי, יש לי פה שאריות מהסלט הקודם שהכנתי, אז אני פשוט אוסיף את זה. אתם לא חייבים לעשות את זה, אבל אני כן... נה, אתה צודק? אני פשוט אוהבת, לא יודעת, זה טעים לי כזה. אני פשוט אוהבת כזה בצל חי בתוך סלט, אז אני מוסיפה את זה. אני ממש חזק בקטע של מלפפונים בייבי, יש פופים מסוים לדבר הזה, אבל כן, פשוט קונה מלפפונים בייבי, ואני פשוט חותכת אותם ככה לעיגולים,
פשוט עיגולים כאלה, וזה סבבה, אני ממש אוהבת לאכול את זה ככה, וזה גם ממש מהיר. אנחנו נחתוך את זה עכשיו זריז. לרוב לסלט כזה אני חותכת איזה 4-5 כאלה. אני לוקחת ממש כמה עגבניות שרי, אני מעדיפה את זה עם עגבניות שרי, אתם יכולים לעשות את זה גם עם עגבניות רגילות אם בא לכם, כמו שאתם רוצים. אני פשוט חותכת אותם לחצי, לא יודעת, זורם לי ככה לאכול אותם שהן יחסית גדולות, אולי פשוט חצי ועוד חצי, שזה יהיה ברבעים כאלה, ככה אני אוהבת. כאילו הרכבת הסלט לוקחת ממש שנייה, כן, זה צ'יק צ'אק. כל העבודה זה האנטיפסטי שעשינו. אוקיי, עכשיו זה החלק שבו אנחנו מוסיפים את האנטיפסטי. אז אני שמתי את כל האנטיפסטי בעצם שהיה בשני הקומות, שמתי את זה פשוט כזה פה. ואני מוסיפה, תאמת אני מוסיפה כזה די הרבה, אבל שוב בשביל האסתטיות אנחנו נוסיף פחות. אז אני ככה שמה כמות שמספקת. ולרוטב, שזה הדבר הכי חשוב, בגדול יש לי פה שאריות של רוטב, אז אני פשוט אוסיף לפה עוד מהרוטב. אני פשוט מכינה כמות, ואז אני אוכלת אותה כזה במשך כמה ימים, עדיף לעשות את זה ככה מאשר כל פעם כזה להכין מחדש, זה לוקח זמן, פשוט מכינים פעם אחת, ואפשר להשאיר את זה במקרר. אז מה שאנחנו נוסיף, וואי, ממש דברן היום. אנחנו מוסיפים כף כזאת גדולה של חרדל גרגירים, חרדל דיג'ון גרגירים, זה חשוב שהוא יהיה עם גרגירים. כמובן שמן זית, בנדיבות. יש פה מרכיב סודי שעליתי עליו, אני לא יודעת איך, אבל זה הדבר הכי מושלם לרוטב הזה, ואתם, אחרי שתגלו את זה, אתם לא תאכלו רטבים אחרים, סבבה? כאילו, זה הסטייטמנט הגדול שלי. בלזמי כמובן קצת, כאילו, you know. כן, לא יותר מדי, בוא נגיד 1-4, יחס בין השמן לבלזמי 1-4. ואתם מוכנים למרכיב הסודי? ממרח זיתים, אוקיי? זה הדבר הכי טוב שתעשו בשביל הרוטב שלכם, זה מקפיץ את הטעמים ברמות קשות. By the way, אני לא מוסיפה מלח לפה, כי יש מספיק בבלזמי ויש מספיק טיבול גם פשוט בירקות שעשינו. אז אני מוסיפה את זה, אני ממש אוהבת, כזה, הנה, אפילו זהו נגמר. כמה שיותר, יותר טוב. עכשיו, אם אתם חושבים שסיימנו, אנחנו לא סיימנו, כי הסוד האמיתי, אוקיי, זה להתחיל להרבב את זה עד שזה נהיה משחתי, אוקיי? זאת אומרת, אין שמן זית כזה בקצוות, אנחנו מתחילים להקציף את זה, אוקיי? ואנחנו עושים את זה עד שזה נהיה ממש משחה כזאת. זה אמור לראות פחות או יותר ככה, אני מקווה שרואים, אני לא רוצה להודות את זה יותר מדי כדי שזה לא ישפך לי, אבל אתם רואים, זה ממש נהיה כמו משחתי כזה, אוקיי? וכמובן שאנחנו לא נוסיף את כל הכמות הזאת, אנחנו שומרים אותה לכמה ימים, אז אנחנו פשוט מזלפים, כי גם ככה יש הרבה טעמים בתוך האנטיפסטה שהכנו. מה החיים שלי? הוא עומד כזה על הספה, כאילו הוא עומד ומחזיק את הספה על הרצפה ומתבחין. בקיצור, אנחנו מוסיפים כזה, אתם יודעים, בשביל הטעים. זאת התוצאה הסופית, זה הסלט הכי טעים שתאכלו בחיים שלכם. סבבה? באחריות. היוש, קיבלתי חבילה מ-iHerb ואני רוצה להראות לכם. מימי, את רוצה לבוא לעזור לי לעבוד חבילה? כן, אז בואי תביאי את הכיסא. אפשר משהו טעים. אני אביא לך משהו טעים, בואי נראה להם את החבילה שקיבלנו הפעם, ואז אני אחפש לך משהו טעים, בסדר? כן. אז בואי תביאי את הכיסא שלך לפה, לעזור לך? כן. בואי נעזור. אז ככה, עשיתי חבילה חדשה, רגע. איך זה לשחק? לא, שנייה, אני קודם מראה להם, ואז את לוקחת, בסדר? כן. בקיצור, עשיתי הזמנה חדשה כי בעיקר בגלל שאמרתם לי שמעל גיל שנתיים ילדים צריכים להשתמש במברשת שיניים עם פלואוריד, אז קניתי משחת שיניים לילדים עם פלואוריד. רגע, אני מראה להם. גם הזאת של ולדה לא תלך לאיבוד, יש לנו, כפי שאתם יודעים, ילד עם שן, אז הכל בסדר, אבל לקחתי את המשחת שיניים הזאת של חברת תומס, צ'ילדרנס, שנייה, פלואוריד, טופפייס, פרוונטס קאביטיז, טייסט גרייט, דיי פרי. בקיצור, זה משהו שהוא יותר כזה על הצד הטבעי, אני יודעת. שנייה. הדבר הבא שקניתי זה קנייה, תמיד קניתי 3 כאלה. לקחתי, זה קנייה חוזרת, זה הסופ של הסבון ילדים, שזה גם שמפו, גם בודי וואש וגם בבל באת, הכל ביחד, זה בטעם, בריח.
לבנדר, זה נראה ככה, תיזהר יפה שלי. זה הולך לנו גם די מהר, יש פה כמעט ליטר, 946 מיל, קניתי כבר אין ספור כאלה, אז אני כזה כל פעם... קונה זה עולה באזור $11, משהו כזה, אז זה לא כזה יקר. הדבר הבא זה גם קנייה חוזרת, אתם ראיתם אותי קונה את זה מיליון פעם, זה האורגניק מייפל סירופ. הדבר הזה שאני אומר... הדבר הזה... רגע, בואי נראה להם אבל. תראי להם, את יכולה לעשות ככה למצלמה להראות להם? עם הצד השני ככה. את יכולה להראות להם? יפה. זה משהו שהוא הומואפתי, ואימא שלי הכירה לי את זה. יש להם גם אריזות יותר גדולות, זה ספציפית, יש פה 12 כאלה חפיסות. בגדול קניתי את זה בגלל שעוד מעט תהיה פשוט חורף. אז זה משהו שהוא כזה יותר טבעי על הצד הטבעי, לפני שמתחילים עם כל התרופות היותר רציניות. קוראים לזה, אני חושבת שגם פרסמו את זה, הייתה איזושהי תקופה שהם פרסמו את זה בארץ. אני לא אקריא לכם את זה, זה ממש שם סופר ארוך, אבל אני אשים לכם את כל הקישור למטה אם תרצו לראות. בגדול זה בשביל flu-like symptoms, זה כאילו אם אתם מתחילים כזה להרגיש שאתם חולים וזה, אז זה ממש כמו barrel כזה, ויש פה 12, זה לא הכי זול. ופשוט פותחים את זה, זרי, פשוט פותחים את זה, שמים את זה מתחת ללשון וזה אמור כזה להקל על הסימפטומים. אני הבנתי שזה כן עובד, אז שוב, אני לא טרזנטורית של זה או משהו כזה, אבל אמא שלי הייתה משתמשת בזה ככה, אני הכרתי את זה. אז נראה אם אני ארגיש flu-like symptoms, אז אני אתקל אתכם אם זה עובד או לא. והדבר האחרון שקניתי, שזה משהו שהיה לי לפני 80 שנה וזה כבר פג תוקף ולא ממש השתמשתי בזה. עכשיו החלטתי לקחת את זה שוב, זה בעצם שמן קיק, קסטור אויל. קניתי את האורגני, זה סקין קר בגדול, כאילו הם כותבים שזה סקין קר. לקחתי את זה כי הבנתי שאשכרה אם משתמשים עם זה על הריסים ועל הגבות ודברים כאלה, אז זה כן מעודד צמיחת שיער. אבל שוב, צריך להשתמש בזה לתקופה של זמן. אז אני הבנתי שזה כן עובד, אם ממש משתמשים בזה ברצינות. אז לקחתי את זה, אני... גם, אתם רואים שלקחתי בקבוקון כאילו די קטן, אפשר לקנות גם בקבוקון כזה נראה לי של הדבר הזה, אבל לקחתי... לא, נעמי, זה תרופה, ממתי אנחנו לוקחים את זה? אבל הנה, אם כבר קראה את זה לגזרים, אז אני אראה לכם איך זה נראה בפנים. זה ממש, אתם רואים כמו... רגע... זה מתפקס, הנה. אתם רואים את זה? זה כמו דברים אינדיבידואליים כאלה, ופשוט פותחים את זה, ואת החומר בפנים הזה כמו כדוריות כאלה, ושופכים אותם מתחת ללשון, ונותנים לזה כזה להתמוסס. אז זה לגבי זה. והקסטור אויל, שמן קיק, נראה לי שחפרו על זה. נראה לי שחפרו על זה מספיק בארץ, אז... אני אנסה להשתמש בזה יותר ואני אדווח לכם אם אני רואה שינוי. זאת הייתה הקנייה שלי מהאייר בפעם. ואני אגיד עוד מילה לגבי זה שאני לא מעלה ולא כל יום, למרות שאמרתי לכם שאני אעלה כל יום. אבל באמת שאני כזה הגעתי עם עצמי להחלטה שאני לא עושה דברים כזה בכוח. ואם זה גורם לי לסטרס, או שאני לא יכולה, או שילדים חולים, או שהם לא ישנים, או כל מיני דברים כאלה, אני לא הולכת לצאת, איך אומרים את זה? כאילו, לצאת מהורי ולהוציא תוכן, כי יש זמן שאני כן יכולה לעשות את זה, ויש זמנים שאני פחות יכולה לעשות את זה, אבל תדעו שאני תמיד עושה את מרב המאמצים כדי שאני ככה כן אוציא לכם כמה שיותר תוכן. ולפעמים, כמו ששמתם לב, בתקופה האחרונה זה לא כל כך הלך. אז כן, זה לגבי זה. אני מאוד מקווה שאתם נהניתם מהבלוג הזה, ואנחנו ניפגש בבלוג הבא. ביי, אוהבת אתכם.